רוק מסביב לעולם. צהריים טובים, איתי מרקסון. צהריים טובים, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, בסדר, יום שלישי פעמיים כי טוב, תמיד טוב, למרות שחם. נפתחה שנת הלימודים היום ו... נכון, ובהצלחה לכל התלמידים והתלמידות, ושיהיה להם בכיף, שילמדו טוב. נכון, אז אתמול הבאת לנו עדכון מהשריפה בארצות הברית, ביוסימיטי פארק, נכון, ומה אתה מעדכן היום? נפתח בעדכון קטן ממה שקורה שם, גל השריפות הנוראי בקליפורניה, סוף סוף קצת חדשות טובות, וכשאנחנו אומרים קצת מדובר בכמה אחוזים בלבד. אלפי הקבעים שנלחמים בגל השריפות במערב ארצות הברית בשבוע וחצי האחרונים, הצליחו להשתלט עד כה על כ-15% מהאש, זה לעומת 7% עליהם דיווחנו אתמול. שזו התקדמות מסוימת. הגארדיאן מדווח על מאמצים מאוד גדולים שנעשים ביממה האחרונה להגן על עיירה קטנה בשם טולום שנמצאת בנתיב הלהבות. המאמצים שם ממשיכים. עד כה השתתפו במלחמת האש הזו יותר מ-8,000 קבעים, שזו כמות היסטרית רק במלחמה הספציפית הזו, כלומר רק בשריפה הזו. ורק לשם השוואה, שוחחתי היום עם דובר מערך הקבעות יורם לוי, שסיפר לנו שבישראל יש כ-1,700 קבעים בלבד, לא כולל מתנדבים שיש כמה מאות כאלה אני מניח, אבל כ-1,700 קבעים. זאת אומרת, שלוש פעמים כזה צריך בשביל שלוש פעמים כזה? בשביל שריפה אחת. זה כמובן שבארצות הברית יש הרבה יותר קבעים, אבל, ואי אפשר להשוות אומה של 300 מיליון איש לעומת 7-8 מיליון אנשים כאן. ועם זאת, 1,700 קבעים במדינת ישראל בלבד, נמסר לנו שמדובר בערך ביחס של קבעי אחד לכ-6,000 תושבים, שזה יחס מאוד נמוך ביחס למדינות אחרות במערב. עצוב, עצוב. עצוב. וראינו, מאוד. ראינו את התוצאות. ראינו את התוצאות בכרמל. כן. נכון, את צודקת לגמרי. טוב. עכשיו אני רוצה להביא לך סיפור שהוא עם ניחוח ותחושה קצת אישית. אנחנו מדברים על תופעה שקוראים לה חוות דובים או דובי מרה, ביילברס באנגלית, okay. המשמשים את האנושות בקציר של חומרים, של חומר בשם, בשמו המקוצר, אורסודיול. הוא חומר שמשמש בתרופות לטיפול באבנים בכליות, בעיות בכבד ובעיות בלב ועוד ועוד. משתמשים בזה בהרבה מאוד מקרים רפואיים. וכשאנחנו אומרים משמשים את האנושות, הכוונה היא שהם לא עובדים בשדה בהתנדבות בחופש ובאור, אלא שהם מהווים למעשה מכשירי ייצור חיים של החומר הזה. מה זאת אומרת? חוות הדובים הן חוות בהן מחזיקים רבבות של דובים אסיאתיים שחורים שחיים כל חייהם בכלוב עם וסט מתכת עם זיזים כדי שהם לא יוכלו לזוז. עד כאן מזעזע, שימי לב, זה הופך גרוע יותר. Okay. במהלך עשרות השנים שהם חיים בכלוב בגודל גופם בו הם לא יכולים לזוז, הם לא מסתובבים, הם לא, אין חיים שם. אוקיי. אז הם מבלים, מעבירים את חייהם בכלוב בגודל גופם. במהלך כל השנים שהם בתוך הכלוב הזה שואבים מבטנם באמצעות קטטר קבוע את מיצי המרה שלהם, שמהם מפיקים את התרופה. איתי מרקסון, מאיפה הבאת לי את הסיפור הזה עכשיו? זה סיפור אמיתי לחלוטין. מדובר ברבבות של דובים במדינות כמו סין, וייטנאם, קוריאה, לאוס, שם בדרום מזרח אסיה, זה קורה okay. בעיקר. נשמע עכשיו פעילה של ארגון Animals Asia, שנלחם בתופעה המחרידה הזו, שמספרת על אוליבר הדוב השבור. סיפור של דוב אחד שהצליח לזכות להיות מחולץ מתוך חווה נוראית כזו. הוא בילה 30 שנה מתוך 33 שנותיו בתוך כלוב wow. כזה. וואו. Oliver was a bear that we rescued in April 2010, and we learned from the farmer who had kept this bear in a cage for 10 years that on the previous farm he'd been caged for 20 years, so in total 30 years of his life, which is actually the lifespan of these bears in any case. So in all truth, he's actually a broken bear. אז אוליבר, היא מספרת, הוא דוב שהצלנו באפריל 2010 ולמדנו ממנהל החווה שממנה חילצנו אותו שהוא היה בכלוב במשך 10 שנים אחרי שחי בכלוב בחווה אחרת במשך 20 שנה. כלומר, במצטבר בסך הכל 30 שנים בכלוב, שזו תוחלת בערך תוחלת החיים של הדובים האלה. אז אפשר להגיד שהוא דוב שבור, היא אומרת, אבל נראה שהוא מתגבר. הוא על תרופות רבות ומבחינה פסיכולוגית הוא בחור טוב עם לב חם, היא ככה מתארת אותו. אנחנו אוהבים אותו מאוד, היא מספרת, ובאמת זה סרטון מאוד מרגש שרואים אותו בקושי הולך ומטייל בחווה שבה הוא משוקם עכשיו. לא רוצה לראות. וזה עצוב מאוד, סיפור מאוד מאוד עצוב. בארגון מדווחים על צניחה בביקוש לחומרים האלה בעולם המערבי, אבל בכל זאת מדובר בחומר שמשמש לא רק בתעשיית התרופות המערבית עדיין, אלא גם בזו המסורתית בדרום מזרח אסיה, ויש ביקוש. פנינו לגורמים שונים כדי לקבל מידע על הנושא הנוראי הזה, וגילינו שבארץ התופעה הזו קצת פחות מוכרת, ועם זאת אפשר עדיין למצוא את התרופה עם החומר הזה על המדף. ולמה אני אומר שהנושא הזה פגע בי,
ונגע בי באופן אישי. יש פה איזושהי סוגיה אישית שלי. בעודי עובד על הפינה הזו ואוסף חומרים לטובת האייטם הזה, גיליתי שגם אמא שלי, זיכרונה לברכה, קיבלה לפני כ-13 שנים במסגרת מאבקה במחלת הסרטן, תרופה שמכילה את החומר שמופק ממצא המרה של אותם דובים לפני 13 שנה, אמא שלי. הרגת אותי היום. כן, האמת היא שהמידע הזה באמת הימם גם אותי לגמרי, זה שינה קצת אפילו תורחות חיי, אבל זה שוב מעלה פה את הסוגיה שהיא במרכז הרבה מאוד עשייה שלנו. בהחלט. ונושאים שאנחנו מתעסקים בהם כאן בתחום הסביבה ובתחום בעלי החיים, הזוועה שעוברים בעלי החיים לעומת הסיכון והסיכוי לחיים של בני האדם. נכון. שוב העלה את הדילמה הגדולה הזו בעצם בכל הנוגע של ניצול בעלי החיים, איפה אנחנו, איפה הם ואיפה נמצא האיזון בין שני העולמות האלה שלנו של בעלי החיים. לי אין תשובות לשאלה הזו, אבל לא זה בהחלט שינה את חיי. אני לא חושבת שתשובות מוחלטות יש למישהו באופן כללי. יש מחקרים שאומרים ככה, יש מחקרים שאומרים אחרת. אני אומרת, צריך למצוא דרך אחרת לטפל ברפואה המודרנית. זה בהחלט מודרנית, נכון. אז צריך למצוא גם דרכים מודרניות יותר לעשות אותה. מסכים איתך לגמרי, זה מתחבר באמת גם לעניין, את יודעת, מדברים הרבה על בשר ותעשיית נכון. הבשר, ואי אפשר להשוות זוועה לזוועה, ויש זוועות גדולות שאנחנו אפילו לא יודעים עליהן. אנחנו חייבים לסגור את הפינה הזו באווירה קצת יותר חיובית. כן, משהו לסיום יותר טוב. כן, משהו שקצת מתכתב אפילו עם נושא הדובים, אבל באספקט החיובי. אחרי שנים שבהם הוא פעיל למען בעלי חיים, הוא מצייץ בערך בכל יומיים בנושא. יש לך כבר מישהו על הכוונת בתיאור הזה? הקומיקאי והשחקן ריקי ג'רווייז הצטרף לקמפיין ההשקה של ארגון חדש בשם Cruelty Free International. ארגון שפועל מול ממשלות, קובעי מדיניות וחברות מסחריות להפסקת הניסויים בבעלי חיים בתעשיית הקוסמטיקה. דבר שמקובל כיום בקרב כ-80% מהקהילה הבינלאומית, עדיין משתמשים בבעלי חיים כדי שאנחנו נשתמש בשמפו, ככה הוא נשמע בקמפיין. I'm delighted to support the launch of Cruelty Free International, the exciting global campaign to end the use of animals in product testing. Using animals to test cosmetics is still allowed in most of the world, which means that thousands of animals can continue to die for the sake of a new shampoo, which is ridiculous. אז הוא אומר, זה מגוחך שעדיין ברוב העולם משתמשים בבעלי חיים כדי שאנחנו נוכל להשתמש בשמפו חדש. Cruelty Free International, זה שם הארגון, אנחנו כמובן מאחלים להם וגם לפרזנטור ריקי ג'רווייז הרבה בהצלחה. בהחלט, אם לא בשביל פירופות על אחת כמה וכמה, לא בשביל שמפו או צללית כחולה חדשה. שמפו, צללית כחולה, מעילי פרווה וכיוצא באלה שלא נדע מצרות. איתי מרקסון, הרגת אותי היום, בסדר? צר לי, בפעם הבאה בשורות טובות. בפעם הבאה, כן. ביי, תודה. ביי ביי.